Good morning, my dear sister. הנה זה. את רואה? הנה, אני מרימה אותו. תסתכלי, הוא מחמם, יש לו כיסים, יש לו ריצ'ראץ', רק שנייה. הנה. פתחתי את הריצ'ראץ', את רואה, הוא מחמם, הוא פוך כזה. אולי הוא יהיה לך קצת גדול, אבל הוא יפה. אני אומרת, הוא יפה. אם את רוצה, בבקשה. חוץ מזה, עשיתי ספונג'ה, ועשיתי כדורי שוקולד עם קוקוס, שמתי את כולם בזה, במקפיא, ומדי פעם אני מוצאה 1 או 2 או 3, וככה נהנית מהיום, עם כוס תה, ופה קנית פירות לט"ו בשבט, זה התאנים הם ממש טעימים, וזהו, ויאללה, יאללה, יאללה, יאללה. החיים ממשיכים הם ביי מאמה, ביי, אני אוהבת אותה רגלה. תדעי שאני תמיד אהבתי אותך ואני אמשיך לאהוב אותך. את פשוט במשך שנים לא נתת לי להתקרב אלייך. לא נתת לי, אפילו היו לי תקופות שפחדתי שתרביצי לי. אבל אני מאוד מאוד אוהבת אותך, בחיית אלוהים, בילדים שלי, בעיניים שלי, אני אוהבת אותך, באמת אבל. טוב, יאללה, יאללה, יאללה.